שאלה הבאה, שאלה על הלוואה. אני מזכיר בהלוואה את השלבים. שלב ראשון אנחנו בודקים אם היא עולה או נמוכה מהתקרה הרלוונטית. האם היא עולה על התקרה? כן, נכון? אוקיי, אז היתרה עומדת על 7,980. אוקיי, מכפילים בריבית שנתית של 5.47% כפול מספר הימים. 30. אוקיי, באותו חודש, זה השווי. 30. שווי התיאורטי. כמה זה יוצא? 35.88. השתתפות. בואו נראה על כמה עומדת ההשתתפות. בהתאם לנתוני השאלה, יש לה ריבית של 20 שקלים. ולכן השווי לחיוב עומד על 15.88, וכמובן בשאלה אנחנו נקבל את התשובה המעוגלת, 16 שקלים. הלאה.